רק במקום שבו כולם ערבים זה לזה ואוהבים זה את זה, יהיה לי למולדת. רק במקום שבו כולם שואלים מה הטעם לחיי, רק שם אוכל למצוא את הטעם. אבל עד אז גולה בארצי, גולה בעולמי, גולה, גולה בתוך עצמי. אבל עד אז שלי, שלי, שלך, שלך, גולה בעולמי, גולה. אני הייתי בפניות בקיבוץ הלומי, ספוקי דעת הייתה בשבילה אישור, ושמענו את הקשת של האדום, כמובן שכולם שמחים לפניקה, ורק במחבים מוזנים, וגם אני, ואנשי המזכירות, גם אם לא הייתה נפילה בשטחי שוב, ברוך השם, לא בסביבתו, רק במקום שבו כולם שואלים, מה הטעם לחיי, רק שם אוכל למצוא את הטעם. אבל עד גולה בארצי, גולה בעולמי, גולה, גולה בתוך עצמי. אבל עד אז שלי, שלי, שלך, שלך, גולה בעולמי, גולה, גולה בתוך עצמי. בתוך עצמי, אבל עד אז שלי, שלי, שלך, שלך, גולה בעולמי, גולה בתוך עצמי. כי רק במקום שבו כולם ערבים זה לזה ואוהבים זה את זה, יהיה לי למולדת. תשמע, אני לא יכול יותר. די. אני פשוט מרים ידיים, אני לא יודע מה לעשות. אני מסתכל מסביב, הכל חרה. הכל חרה. אני פשוט נשבר לי. אני רוצה לקום ולסוע מכאן. ולסוע מכאן, זה הכל. לקום ולסוע. לקום ולסוע. לקום ולסוע. כן. סע? מישהו אומר לך לא לסוע? הרי אם הכל כל כך רע פה, אז קום וסע. אם כל כך רע פה, אז קום ותסע. אף אחד לא עוצר אותך. קום וסע, בשביל מה לך להיות פה? נמאס לך? קום וסע! אם זה מה שאתה מרגיש, קום וסע! למה אתה נשאר פה? אם זה מה שאתה מרגיש? אם זה מה שאתה מרגיש? אם זה מה שאתה מרגיש, אז קום וסע! בשביל מה אתה נמצא פה בכלל? אז איך בטורונטו? טורונטו נהדרת. קצת קר, אבל... מתרגלים. וכמה זמן אתה בארץ? שבוע, 10 ימים מקסימום.